היי, כאן ארז אשור וחיפה TV, היום אני רוצה להמליץ לכם על חניון יער היערנים. נכון, שם קצת עצלני, זה כמו לקרוא למקום חניון יער החניינים, או חורשת יער החרשנים, אבל עדיין תראו איזה יופי של מקום עם הרבה מקומות ישיבה, עם הרבה צל ושקט. המקום לא הומה מאיזושהי סיבה, והוא ממש קרוב לבית. אתם נוסעים לכיוון נוספיה, פונים שמאלה לנשר, ואחרי איזה קילומטר, קילומטר וחצי פונים ימינה לתוך היער. יש שם מרחבים גדולים למשחק עם הכלבים, עם כדורים, עם ילדים, עם מה שאתם רוצים. יש שם גם מראות אופייניים ליערות. אגב, עברו שם מהחברה להגנת הטבע וחילקו שקיות זבל, ומאוחר יותר, אני הגעתי מודם מאוחר יותר, גם התמלא באנשים מאוד ידידותיים, הם כולם נפנפו לי כל הזמן. או שנפנפו על כל פנים, אני לא בטוח שלי. אבל תראו איזה יופי של מקום מלבלב. פשוט מקום אידיאלי לבלות בו את השבת.